רוצה להגיד לכם שזכינו, ברוך השם, לקבל עוד אופנולנס בתרומה גם של הפייטן הידוע, הרב יחיאל והרב, וגם בזכות חברים מאוד טובים שלו, משפחת קארי מניו יורק, ג'ו קארי, והוא ביחד עם החזן הידוע תרמו אופנוע חירום מאוגזר עם כל הציוד שיש באמבולנס. יש לנו זכות גדולה באיחוד הצלה היום שהשם של הפייטן הזה נמצא על האופנוע שלנו. I want to thank the Carey family, especially Joe for the idea, together with the excellent, best cantor in the world, the Paitan Yechiel Nahari, that I know since I'm a kid, by listening to his cassettes and seeing his picture on the cassette. But Baruch Hashem, we have the zchut of saving lives with his name on it today, and I want to thank you. That's Joe's name. Yeah, Joe. Thank you, and Joe. Karina. ואם נצטרך לתת כל שנה גם אופנוע, נשתדל באלו השם. אבל שירבו שמחות ולא אופנועים. תודה רבה לך. רבו, תפילת מנחה.